על ההבדל בין קריאת ים סוף לקריאת הירדן. הרי עם ישראל פעמיים עבר בים בתוך היבשה, פעם אחת בקריאת ים סוף ביציאת מצרים, ופעם שנייה כשהם הגיעו לגבול של ארץ ישראל, עברו את הירדן, את נהר הירדן, ונכנסו לארץ ישראל. זאת בעצם הפעם הראשונה שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, זה דרך קריאת הירדן. אנחנו רואים, יש מקור אחד, מספר 1 ומקור מספר 2, יהושע פרק ג' ושמות פרק י"ד, נראה את ההבדלים בין קריאת הירדן לקריאת ים סוף. בואו נתחיל עם קריאת הירדן. ויאמר יהושע אל העם, התקדשו, כי מחר יעשה השם בקרבכם נפלאות. ויאמר יהושע לכהנים לאמור, שאו את ארון הברית, ששם היו הלוחות, ועברו לפני העם, תלכו קדימה, ויישאו את ארון הברית וילכו לפני העם. זה אומר הכהנים מקדימה והעם מאחורה. ויאמר השם אל יהושע, היום הזה החל גודלך בעיני כל ישראל. אני אראה לעם ישראל את גודלך. אשר ידעון כי כאשר הייתי עם משה אהיה עמך. ואתה תצווה את הכהנים נושאי ארון הברית לאמור, כבואכם עד קצה מהירדן, בירדן תעמוד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, תגיד לכהנים שמחזיקים את ארון הברית, תגיעו לקצה, לפינה הראשונה, כן, לסף בדיוק של הירדן, שם תעמוד. אל תתקדמו עוד. ויאמר יהושע אל בני ישראל, גושו הנה ושמעו את דברי אדוני אלוהיכם. ויאמר יהושע, בזאת תדעון כי אל חי בקרבכם, והורש יוריש מפניכם את הכנעני ואת החיתי ואת החיבי ואת הפריזי ואת הירשי והאמורי והיבוסי. אתם תדעו במה שהולך לקרות היום, אתם תדעו שהקדוש ברוך הוא הולך לנצח לכם את כל המלחמות. הנה ארון הברית אדון כל הארץ עובר לפניכם בירדן. ועתה קחו לכם 12 איש משבטי ישראל, איש אחד לשבט. והיה כנוח כפות רגלי הכהנים, זה כל זה יהושע אומר להם, נושאי ארון השם אדון כל הארץ במי הירדן, מי הירדן יכרתון, המים היורדים מלמעלה, ויעמדו נד אחד, הם יעשו עמוד. ויהי בנסוע העם מעליהם לעבור את הירדן, והכהנים נושאי ארון הברית לפני העם, וכבוא נושאי הארון עד הירדן, ורגלי הכהנים נושאי הארון נטבלו בקצה המים, והירדן מלא על כל גדותיו כל ימי קציר. ויעמדו המים היורדים מלמעלה, קמו נד אחד הרחק מאוד מאדם העיר אשר מקצה צורתן, והיורדים על ים הערבה ים המלח, תמו נחרטו, והעם עברו נגד יריחו. זאת אומרת, היה כזה שביל ענק בתוך המים, והעם הולכים מול יריחו. ויעמדו הכהנים נושאי ארון ברית השם בחרבה בתוך הירדן, אכן מוכנים, וכל ישראל עוברים בחרבה עד אשר תמו כל הגוי לעבור את הירדן. זה בעצם הסיפור של קריאת הירדן. קריאת ים סוף אתם יותר מכירים, רק נשים לב פה לכמה, אתם יודעים, בואו, אפילו לא צריך לקרוא את זה, אתם כבר מכירים את זה בעל פה, פרעה רודף אחרי עם ישראל, נכון? ואז תראו פסוק י' בהתחלה, ופרעה הקריב, ויישאו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם, ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל השם, ויאמרו אל משה, עם ישראל אומר, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר. מה, אין בתי קברות במצרים שאנחנו צריכים למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציאנו במצרים? הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור חדל ממנו. אמרנו לך תפסיק לשגע אותנו, ונעבדה את מצרים, נעבוד את מצרים, כי טוב לנו לעבוד את מצרים מותנו במדבר. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. מה שתראו היום ממצרים, זהו, כבר מצרים נמחקת. השם ילחם לכם, ואתם תחרישו. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. ואתה, הרם את מטך, ונטה את ידך על הים, ובקעהו. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. ויט משה את ידו, ואז הים הפך לחרבה, והמים להם לחומה, מימינה ומשמאלם,
ואז מצרים נכנסים לתוך הים, והוא נותן עוד מכה, והים נסגר עליהם. זה הסיפור המפורסם. איזה נקודות הבדל יש בין קריאת הירדן לקריאת ים סוף? שפה יש מטה ופה אין מטה. קודם כל מטה ולא מטה, נכון? מה קורע את ים סוף? המטה. מה קורע את הירדן? הכפות רגלי הכהנים. הרגליים של הכהנים. זה דבר מאוד מעניין, נכון? בירדן, מה שבוקע את הירדן זה כפות הרגליים, ומה שבוקע את ים סוף זה המטה של משה. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר ליהושע, קח מטה, תיתן מכה? אבל אני רואה עוד הבדל. כן. פה גם מצרים היה נוסע אחריהם, ופה אף אחד לא רדף אחריהם. נכון. אז פה קודם כל, במצרים זה היה מתוך פחד וחרדה, וכאן זה היה מתוך שלווה וביטחון. עוד נקודה. ופה הם העבירו את ארון הברית גם. טוב, שם לא היה ארון הברית, אבל פה כתוב במפורש, כל הזמן הכהנים וארון הברית יהיו מקדימה. לגבי משה, לא כתוב שמשה היה מקדימה. מן הסתם, הוא עמד שם על יד הירדן, אבל לא כתוב שהוא בולט שהוא היה לפני כולם וכולם עמדו מאחוריו. לעומת זאת, גם בציווי של השם ליהושע, וגם במה שיהושע אמר לעם, וגם בתיאור של מה הם עשו תכלס, אנחנו רואים כל הזמן שהארון מקדימה, הכהנים, הארון מקדימה, והעם מאחורה, הכהנים, הכפות רגליים מגיעים לירדן והירדן נקרא. לא כמו משה, שלא כתוב שהוא היה מקדימה. כתוב שלהפך, העם מסביב למשה, והקדוש ברוך הוא אומר תכה והוא מכה וכולם עוברים. לא כתוב שאיזה מרחק בינו לבין העם. מה הקשר בין שלוש... גם בסיפור של נחשון, לא? בואו, תהפכו דף, עכשיו הזכרת את זה, תהפכו את הדף. אבל הסיפור של נחשון זה מדרש, זה סותר אתה חושב שזה סותר את זה של המטה. אמר לו, תראו מקור מספר 3, אמר לו רבי יהודה, שם על אחד החכמים קודם, לא כך היה המעשה, לא כך היה קריאת ים סוף, אלא זה אומר, חלק מעם ישראל אומר, אין אני יורד תחילה לים, וזה אומר, אין אני יורד, כולם פחדו לרדת לים, בקריאת ים סוף. קפץ נחשון בן עמינדב וירד לים תחילה, ועליו מפורש בקבלה, עליו כתוב במסורת, בספר תהילים, הושיעני אלוהים, כי באו מים עד נפש, טבעתי בי ואין מצולה ואין מעמד, אל תשטפני שיבולת מים ואל תבלעני מצולה. זו הייתה התפילה של נחשון בן עמינדב. מה רואים מהתפילה הזאת? מתי נקראו המים? מתי שהוא נכנס. שהוא היה בפנים. א', לא כתוב שהוא שם את כפות רגליים, כתוב שהוא קפץ. יותר מזה, כתוב שהוא טובע במים. הרי איך הוא אומר? הושיעני אלוהים, כי באו מים עד נפש. כן? הוא אומר, ריבונו של עולם, אני עומד לטבוע. אל תשטפני שיבולת מים ואל תבלעני מצולה. זאת אומרת, הוא נכנס עמוק, וכך כתוב המדרש. תראו מקור מספר 4. כי על כן נקרא נחשון, למה? על שם נחשול שבים, כן? גל שבים. ובאו מים עד חותמו, וצבח הושיעני אלוהים, כי באו מים עד נפש. זה אומר, המדרש מתאר שנחשון נכנס לתוך המים, המים עוד לא נקראים. נכנס עוד יותר, המים עוד לא נקראים. רק כשהמים מגיעים לאף, הוא כבר לא יכול לנשום. רק אז המים נקראים. למה ככה? מה סיבת ההבדל שבקריאת ים סוף היה צריך שנחשון ייכנס עד האף, ורק אז המים יקרו, ואילו בקריאת הירדן, הכהנים, הרגליים משתכשכים במים, הירדן נקרא. כדי להראות לבני ישראל שהשם שומע עליו בכל מצב. בסדר, ולמה את זה הוא לא רצה להראות עם קריאת ים סוף? כי הם כבר ראו את זה. לא, גם עם ישראל קיבל את התורה, וראה 40 שנה במדבר עם ענני כבוד ועם המן. היה להפך, אחרי 40 שנה עם המן הם כבר מכירים בקדוש ברוך הוא, הם כבר יודעים אותו. ארון הברית לפניהם, נו, הכל פה לפניהם. יש קצת מסירות נפש. יותר מזה, עם ישראל פוחד, מצרים, בקריאת ים סוף, מצרים מאחורה, קדימה, והוא נכנס. היה צריך להיות שהוא נכנס קצת, הים נקרא, והעם ישראל עובר, תציל אותם. מה הסיפור? איך אפשר, אז נחזור על הפרטים, על ההבדלים בין קריאת ים סוף לבין הירדן. קודם כל ההבדל הפשוט, קריאת ים סוף זה היה מתוך מצוקה, והירדן היה מתוך רווחה. 2, קריאת ים סוף זה היה עם המטה של משה, והירדן היה מהרגליים של הכהנים שארון הברית בידיהם. 3,
משה לא כתוב שהוא היה לפני כולם, אדרבה, כתוב שכולם באים אליו, הבאת אותנו למות במדבר, למה הבאת אותנו? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, כשכולם מסביבו, תן מכה למים, המים פתחו. ואצל יהושע כתוב שהעם יהיה מאחורה, הכהנים עם ארון הברית מקדימה, ואז יקראו המים. עוד משהו? בינתיים זהו. נראה לי שאני מבין. כן. מה מחבר בשאלה? מה מחבר את כל ההבדלים האלה? וכמובן, המסירות נפש. שבקריאת ים סוף היה מסירות נפש, שהמים הגיעו עד האף, ואילו בירדן לא היה צריך מסירות נפש. כן. שזה היה כבר יכול להיות דור אחר. מי שנכנס לארץ. נו. בוא, שב, ואז... רד אליו, כן. כן. ואז הוא היה צריך... זה... מה זה? שנייה, משה, אתה מבין את השאלות? ואז הדור ירד. מה ההבדל? ואז הדור ירד. רבותיי, השיעור שלנו, הנקודת מפנה בו, זה המלבים. המלבים, מקור מספר 6. אני רוצה לקרוא את זה איתכם, אני אחרי זה אסביר אותו. הוא קצת קשה בלשון שלו, אבל כאן נמצא יסוד גדול בקבלה, בספרי תורה. תראו. וחז"ל אמרו שצמצם את כולם בין שני בדי הארון. וכן, רואים? ואמר להם יהושע לעם ישראל בזאת. מה הכוונה? רצונו לומר, ממה שאתם רואים שכולכם מצומצמים כאן, תדעו כי אל חי בקרבכם. מה הכוונה? אומר המלבים, ויש בזה עניין מושכל. עניין מושכל בלשון המלבים זה עניין של שכל טהור, שזה בעצם סתרי תורה. סוד גדול מסתרי תורה, עניין של שכל רוחני. כי חול השכינה בישראל, זה שהשכינה חלה בעם ישראל, יהיה בשני מדרגות. זה שתי צורות, שתי מדרגות שהשכינה חלה בעם ישראל. א', מדרגה אחת, שיהיה השם בתוכה במדרגת הלב שהוא בתוך הגוף, מוקף מכל האיברים. שמעתם? השכינה בעם ישראל זה כמו הלב שהוא במרכז הגוף וכל האיברים מסביבו. זה סוג אחד של שכינה. ב', שיהיה במדרגת המוח הנתון בראש הגוף ומקיף את כולו הקפה שכלית. שימו לב, רבותיי. איפה הלב נמצא? בלב, נכון? משמאל, במקרה הטוב. משמאל. איפה האישיות שלי נמצאת? במוח. אבל גם ביד שלי זה חלק מהאישיות שלי, נכון? אני זה גם פה, אני זה גם פה. האישיות שלי היא מקיפה את כולי. אבל המרכז בקרה שלו זה המוח. המרכז בקרה, זה אומר, המוח מקיף את כל האדם. הלב הוא מבפנים החוצה, כן? והמוח הוא מקיף את הכל. לכן שימו לב שהמבנה של הגוף של הבן אדם זה שהלב הוא במרכז הגוף, והראש הוא כאילו מגיע מלמעלה, והצוואר, כאילו הראש שייך לעולם העליון, והצוואר מחבר בין שני החלקים. מה זה הדבר הזה? היה צריך להיות כמו רובוט כזה, כן? משהו כזה, ביצה כזאת, עם עיניים, עם האף, עם פה. מה קרה שיש צוואר? מאיפה הגיע הצוואר? הצוואר, פירוש הדבר, האדם הוא. יש אדם שהוא ריבוע, יש אדם שהוא עיגול, כל אחד לפי מה שהוא אוכל, אבל יש אדם ויש נקודה אחת מעל האדם. כן? כמו האות I באנגלית, קו עם נקודה. בעברית זה נקרא חולם. למה חולם לשון? חלום. יש איזה משהו שהוא מעל הגוף. עכשיו, אומר המלבים, רבנו מאיר לייבוש, יש שני סוגי השגחה. יש הקדוש ברוך הוא משגיח מבפנים על עם ישראל, או אם נגיד את זה יותר, יש את חוקי הטבע, והקדוש ברוך הוא מתוך חוקי הטבע, כן, משגיח על עם ישראל, ויש השגחה שהיא עליונה, היא כמו המוח,
היא בקרה כללית, נקרא לזה מקיפה אותנו, תראו את המילים שלו. הוא כבר באר המורה, המורה זה הרמב"ם, המורה נבוכים. בדמותו את העולם הגדול עם העולם הקטן. טוב, אני מדלג על זה קצת. אני מדלג, תראו, יש משמאל מילים מודגשות. וזה ההבדל בין ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין שזכרו המשכילים. יש בקבלה שני ביטויים על השגחת השם. אחד ממלא כל עלמין ואחד סובב כל עלמין. מה הכוונה? ממלא כל עלמין זה כמה אני מרגיש את הקדוש ברוך הוא, כמה הוא ממלא אותי. כן? כמה הוא ממלא אותי. ממלא לי איתה, ממלא לי, משמח אותי, מעציב אותי, כמה אני מרגיש אותו. זה כמה הוא ממלא. אבל ממלא זה תלוי במקבל, נכון? אם אני מנפח בלון, אני מנפח אותו כמה שהוא יכול להכיל. אז כמה הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם? כמה שהעולם יכול להכיל. אז זה כמו הלב. הלב נותן דם לכל האיברים, מבפנים למה שהגוף יכול להכיל. סובב כל עלמין פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה בתוך העולם, אלא הוא בולע את העולם. העולם הוא טיפה מן הים הגדול. הוא נבלע אצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בולע. זה שני סוגי ניסים, אומר המלבין. יש נס שהקדוש ברוך הוא מנסה לפעול דרך הטבע, כשהוא לא פועל דרך הטבע הוא פורץ. אבל יש ניסים שהם בכלל לא מתחילים מהטבע. לא ממלא כל עלמין, אם נקרא את המשל של הבלון. יש שתי אפשרויות איך אני יכול להתחבר לבלון. או לתת בו רוח, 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 רוח. אם הוא יהיה קטן מדי הוא יתפוצץ. ההתפוצצות זה הנס. הקדוש ברוך הוא דוחף את העולם, דוחף, דוחף. אם היה מקדימה, מצרים מאחורה, היה מקרה. בסדר. אבל יש עוד אפשרות, איך אני יכול להתחבר לבלון? לבלוע את הבלון. הבלון בתוכי. אין. אני ממציא את הבלון. מי שממציא את הבלון, זה אומר שהבלון כבר נמצא אצלו במוח. אני מקיף אותו. זה לא שיש אני והוא, אני בולע אותו. זה ניסים שלא תלויים בשום דבר. זה ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה בלי חשבון. זה נקרא, כי אז מלכותו מתגלית בצורה שלמה. בלי קשר למה אנחנו, מי אנחנו. זה ההבדל, רבותיי, בין קריאת ים סוף לבין קריאת הירדן. קריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא מתחיל להתגלות בעם ישראל. זה ההתחלה. הקדוש ברוך הוא בוחר בעם ישראל, בני בכורי ישראל. כשהוא בוחר בהם, אז לאט לאט הוא מטפטף. מטפטף בעם ישראל נשמה. עדיין הניסים הם ניסים של לב באיברים. זה אומר, יש ניסיון כמה שאפשר להוליך אותם בדרך הטבע, כשאי אפשר, אז עושים להם נס מעל הטבע. לכן, קריאת ים סוף, שימו לב איך זה מתאים לכל הרעיונות. קריאת ים סוף מגיע מתוך מצוקה, נכון? מתוך מצוקה. לא כמו כאן בירדן, תכניסו רגליים, היה מקרה. יש מצוקה, רודפים אחריך. אז אין ברירה. 2, אתה תעשה את כל ההשתדלות. אתה תיכנס למים עד הסוף, שהגיעו לך לאף, תחנק, נחנקת, עשית את כל מה שאתה יכול, עכשיו הקדוש ברוך הוא יעשה את הנס. טוב, אין ברירה, הלב צריך לפעום. אתם יודעים, כשרודף אחריך כלב, איזה רוטוויילר גדול, אתה מתחיל לרוץ יותר מהר מה שאתה רץ בדרך כלל. נכון? אתה מתחיל לרוץ יותר מהר. אז בהתחלה אתה רץ, רק כשאין ברירה, אתה מרגיש אותו מאחוריך, אז טק, אתה נותן איזה נס כזה, מתפרץ. הלב דוחף אותך עוד יותר, זה קריאת ים סוף. הלאה. משה רבנו, איפה הוא עומד? באמצע. כל עם ישראל מקיף את משה רבנו, נכון? ומשה רבנו נותן את המכה עם המטה. עוד שניה נדבר על המטה. נותן מכה עם המטה. זה כמו הלב. משה רבנו הוא הלב, כל עם ישראל מסביב, השכינה משפיעה מהלב לכל עם ישראל. עם ישראל עכשיו הולך להתעלות מעל הטבע. צריך מהלב ממשה רבנו. כאן אנחנו הולכים להיות מוח. המוח זה התורה מקדימה, הכהנים מקדימה, כן? כל עם ישראל מאחור. אומר יהושע לעם ישראל, אתם רואים? התורה מקדימה, אתם מאחורה, התורה היא כמו המוח שלכם, והמוח משפיע על כל הגוף בבת אחת. הנה, אני יכול גם לעשות ככה וגם לעשות ככה. הכל בבת אחת, לא כמו הלב שמזרים דם. המוח הוא כולל את כל הגוף, הוא מקיף את הכל. כן, יובל.
הלאה. אז אני רק רוצה לשאול שאלה. כן. אתה אומר שבקריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא ציפה להשתדלות, או... ציפה שאנחנו נעשה את ההשתדלות הטבעית כמה שאפשר. בסדר, אבל למה במעמד הזה הוא ציפה להשתדלות? אני לא הסברתי למה, קודם כל אני אסביר את ההבדלים, עוד מעט אני אסביר למה. בסדר? אבל קודם כל אני מראה שזה בבחינת ממלא כל עלמין, זה בבחינת סובב כל עלמין. אז אני רק ממשיך. כאשר עם ישראל לומדים התורה מקדימה, התורה היא מקדימה, היא כמו הראש, שהראש הוא מקדימה ואחרי זה כל הגוף. לא כמו משה רבנו שהוא באמצע, כמו לב באיברים. יפה. דבר אחרון, זה המקל והרגליים. שימו לב רבותיי. השכל של הבן אדם, איפה הכי רואים אותו? איזה פעולה בני אדם עושים ובעלי חיים לא עושים? חושבים. אבל חושבים לא רואים את זה. מה? לא, לא. אז אני אגיד לכם. ההבדל הוא, רבותיי. תכבד אותו, אני לא הדקתי אותו. המזגן מקיף אותך, עושה לך סובב כל העלמין. בסדר? חיבית? זהו. עכשיו, הנקודה הזאת. הפעולה, האיבר, רבותיי, האיבר שבו האדם ניכר זה היד. לא תראו אף פעם קוף לוקח מקל ומרביץ לקוף אחר. למה? הוא לא עושה דברים כאלה. בטח שעושה. עם מקל? בטח. זורק עליו אבנים? בטח. אז אני לא יודע. בטח. לא יודע. בכל מקרה... זה לא יכול להיות, זה לא יש בישות סוגי חיות שלו. שאוכלים את בני מינם. מה? יש סוגי לא, חיות. אוכלים, אני מדבר, לוקחים... אוכלים את בני מינם. אני אמרתי משהו אחר, אמרתי משהו אחר. אצל הקוף אין הבדל בין יד לרגל, מה שהוא עושה עם היד, הוא עושה גם... אצל הקוף מה שעושים אני עושים הרגל, יותר מזה אני אומר. האם הוא קוף- זוג אבנים? שנייה. קוף, הוא פועל עם הגוף שלו. הוא לא משתמש בכלי נשק. אין הכוונה על קוף אחר, זה לא הבעיה. בן אדם, יש לו אישיות, הפוך, בעל חיים יש לו אישיות ויש לו גוף, נכון? האישיות שלו מתאים, הוא יודע להזיז את הידיים שלו, את הרגליים, כל חיה, כלב, חמור, סוס, פיל, קוף, כל אחד יודע להזיז את האיברים שלו. הוא לא יודע להשתמש למקל, להרביץ לקוף השני. בעוד... תקשיב, תקשיב, עם מקל. תקשיב. אני רואה שאתה חזק. יש את המוקה, את ה... המקקים האלה, בהודו וכל זה. שמה איתם? הם מאוד חכמים. שמה? שהם יכולים לקחת מקל, יכולים לקחת כל דבר ולהרביץ לקוף. האישיות של האדם היא רחבה יותר מאשר הגוף שלו, כן? רחבה יותר. האדם, הוא לא מסתפק בגוף שלו, הוא רוצה עוד. יש לו בגדים, יש לו כלים, יש לו כל מיני דברים. מטה, פירוש הדבר, שהשכל שלי, הוא לא שולט על היד שלי, הוא שולט על היד שלי באופן כזה שאני יכול לקחת עוד משהו, כן? עוד משהו, ולהשתמש איתו. זה אומר, הכישרון שכלי, זה בא לידי ביטוי ביכולת להחזיק עוד משהו לעשות את השימוש. אולי זה נכון שהשייכות, אולי השייכות, אבל היסוד הוא שהאדם רחב יותר. הרגל זה הנקודה שבה כל בעלי החיים שווים, נכון? כולם הולכים על הרצפה, כולם צריכים את הרגל, צריכים להניח מקום על הרגל. אין דבר בעולם שלא צריך להניח, או על העץ, הוא צריך לשים את הרגל. רגל זה החומר, זה הבסיס. ממילא ככה. כשאני רוצה להגיד שעם ישראל השכינה שורה בו, דרך משה רבנו, אז לא מספיק שמשה רבנו ידרוך על המים. הוא צריך להראות איך השכינה מהראש שלו, לאט לאט חודרת, כי זה צריך לרדת בצורה של טבע, הדרגה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אומר לו, תכה. אחרי שתכה, צריך מסירות נפש. יש תהליך איך השכינה יורדת. לעומת זאת, בקריאת הירדן, שזה סובב כל העלמין, שזה הקדוש ברוך הוא מופיע בלי קשר לחוקי הטבע, כן? שם אפילו הרגל שלך, כשאני רואה את הרגל שלך, אני גם רואה את הראש שלך. הכל פה. הכל פה. ברור מה אני אומר? אצל קריאת הירדן, הרגל היא כבר הראש. לא משנה, אתה פה, השכינה פה, זה לא משנה איזה איבר זה. בקריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא מדבר למשה. הוא אומר לו, תקי.
אחרי שהוא מכה תגיד לעם ישראל שייסעו, אחרי שהם ייסעו הם רבים מי ייסע ואז הוא נכנס, צריך מסירות נפש. יש דרך איך הדברים יורדים. כשיש טבע אז לנס לוקח זמן, יש הדרגה איך הוא יורד לטבע, כמו אצלנו. למה בעשר המכות הוא לא נדרשת מסירות נפש לפני המכות? לא, שלא הבנתי, מסירות נפש זה כשאתה רוצה להינצל, כשאתה במצוקה. 10 המכות זה מכות שקדוש ברוך הוא הביא על מצרים, בלי קשר למצוקה של ישראל, כן? המכות לא הצילו את ישראל מהמצוקה. הקדוש ברוך הוא הכה את מצרים 10 מכות. בסוף, כי התוצאה הייתה, אבל המטרה של מכת דם לא הייתה להציל את ישראל, כי מהמצוקה של העבודה שלהם, המטרה של המכות הייתה להעניש את מצרים. כאן הם היו במצוקה, בכל מקרה המצוקה היא יצרה את התוצאה. כמו, אני אתן לכם דוגמה, אתה עכשיו נמצא במצוקה, נכנסת לחובות, יש לך חובות, יש לך 2 אפשרויות לצאת מהחובות. אפשרות אחת שאתה חושב, איזה ריזיקה אני אקח, מה אני אעשה, או בתחיל חשבונות, ואז לאט לאט החשבונות יורדים, ואז אתה עושה צעד ועוד צעד ועוד צעד, ולאט לאט אתה מצליח לחזור לחשבון נורמלי. זה נס, מחשבה גבוהה, שירדה לאט לאט לתוך העולם הזה. לא, אבל אח של זה פה, אח של אופן. שנייה, אני רוצה לסיים בזה. מה? יש לנו זמן. כן, יש זמן, יש 20 דקות. אתה יודע שהם זזים. בוא, שנייה, נסיים, רבותיי. אני פשוט לא רוצה לקנבד את כמה מחשבה. יש אפשרות אחרת איך האדם יוצא מסיכון. פתאום מקבל כזה רעיון מהפכני, שבבת אחת הוא יכול לסדר את עצמו לגמרי, כן? 2 דברים. אחד שהוא חושב ולאט לאט מוריד את זה, ושני שיש לו איזה רעיון, כן? פטנט כזה עליון, שהוא מוציא אותו לגמרי מהטבע. אז זה אותו דבר. יש ניסים כאלה שצריכים הדרגה, מהשכל אל היד. מהיד אל המסירות נפש, הדרגה. יש ניסים כאלה, אתה רק שם את הרגל, כבר הכל נקרא. כי זה בבת אחת עושה את הכל. אפילו הרגל שלך, היא כבר קוראת את הירדן. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם רבותיי שאלה, שבה אני רוצה לסגור את המעגל. מה ההבדל? למה ביציאת מצרים, קודם כל הרעיון ברור, בין סובב כל העלמין למלא כל העלמין, יובל. למה שם השתמשו בלב ואחר כך במוח? זאת השאלה. למה? למה בקריאת ים סוף, כאילו היה ניסים? הלב מן הפנים החוצה, ופה זה היה בבת אחת, דרך כמו השכל שמגיע בבת אחת. יובל, מה אתה אומר? לא, אני מנסה להסביר לנו, לא קולט לו. כן. לחדד לנו, הבנתי כל ה... לחדד לנו במשפט אחד, למה... סליחה, אנחנו צריכים להבין את המצב הבסיסי. המצב הבסיסי בים סוף, שזה היה, סליחה, אספסוף חסר אמונה. איזה אספסוף? לא נכון. איזה אספסוף? בני ישראל. לא, איזה אספסוף, יובל? התבקשו, עד איבד בבין יציאת מצרים לים סוף. עברו כברת דרך. כמה זמן עבר? 40 שנה, יובל. לא. זה היה שבוע. לא, לא הבנתי, מה קשר לאספסוף, יובל? יובל, מי שצעק זה לא היה אספסוף. מי המפגוז של אספסוף אדרבה? עם ישראל צעק. היה בעיה. בוא נקרא לו עם ישראל, בסדר? נו, עם ישראל. הקבוצת אנשים שהתלוננה, שחששה, כל עם ישראל חשש. גם משה רבנו חשש. גם כתוב בפתרו שמשה רבנו חשש. זה לא סוג אנשים בכלל שעברו אחרי 40 שנה. אתה אומר שהדבר תלוי ב-40 שנה האלה? זו אוכלוסייה אחרת לחלוטין, שחונכה, שגיבשה לעצמה אמונה בבורא עולם. אין בעיה. נולד דור חדש במדבר. מצוין, אתה אומר דברים... זה 2 עמים אחרים. יובל, אתה אומר דברים נפלאים. האם עכשיו אתה יכול להסביר לי למה פה זה היה ככה ופה זה היה ככה? כן. תסביר. זאת אומרת, לדעתי. לדעתך, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה? כן. אני חושב שהקבוצת אוכלוסין שיצאה ממצרים היו כמו תינוקות. אוקיי, בוא נקרא לזה תינוקות. כן. לא חסרי ידע לגבי... השגחה, אמונה, הלאה. אוקיי, הם היו צריכים נס טוטלי. נו. אוקיי, והם היו צריכים דוגמה טוטלית, כמו נחשון בן עמינדב, כדי לחבר את... הפוך, מה שאתה אומר זה הפוך. הפוך. אם זה היה ככה, היה צריך להגיע נס שמגיע הכי גדול ולא מבפנים, ולא לחכות להדרגתיות. הרי הם חוו את נהפוך הוא. הם חוו את 10 המכות, את 10 המכות על חי, הם ראו אותם. אוקיי, ועדיין הם היו חסרי אמונה. נכון. כי הם היו בטוחים שהמצרים הולכים לחסל אותם. נכון. אז הם היו צריכים נס טוטלי. נו, נס טוטלי, מה זה נס טוטלי? כשהם הגיעו... שעושים אפצ'י והים נקרא? יפה, לא. מה לא, כן? מה, מכת בכורות זה לא, טוטלי? הם לא היו שותפים בנס.
בנהר הירדן, הנציגים שלהם צעדו, הם היו חלק מהנס, העם יצר את הנס, זה לא היה, משה רבנו הוא דמות עליונה, הוא מחבר בין ריבונו של עולם לבין העם, הוא לא רוצה להגיד שהוא חצי בן אדם, אבל הוא מחוץ לעם ישראל, הוא משהו מעל. ואז מה? אז נחשון בן עמינדב היה נכנס עם הרגליים, והים היה נקרע. מה הבעיה? לא, אני רוצה להגיד שהיה צריך לעשות נס טוטלי, ובנחל ירדן, בנהר ירדן, הנס היה צריך להיות, הוא כמעט מעשה ידי אדם. אנשים נכנסו... איזה מעשה ידי אדם? הכהנים צעדו. בירדן לא צעדו. הכהנים נכנסים ברגליים, אנחנו קראנו את זה מקודם, פאק, היום נקרא. זהו, זה ענק. זה ענק. מה, לא? נראה אותך נכנס לירדן, נראה אותך לירדן נקרא. אני ניסיתי, לא עבד לי. לא, נפלו לי משקפיים, אחרי זה קצת יותר. לא, באמת, לא. אתה מסכים איתי שזה היה סוג שזה כמו שני עמים שונים? עזוב, אני רוצה לזרום בתיאוריה שלך. נאמר שאתה צודק, ואני יכול לך להסביר פה איזה משהו לפי זה? אוקיי. יפה. לא. עכשיו אנחנו מנסים להסביר למה זה ככה. שימו לב. רבותיי, אני מסכים עם יובל. ככל שעם ישראל מתקדם, אור השם ממלא אותו ביותר. דור מגיע? לא, הוא לא פה. כמו ילד קטן, כן? בהתחלה השכל הוא קטן, אחרי זה השכל הוא יותר, נכון? עד שבסופו של דבר, אדם בוגר כבר יכול להגיד, היום אני לא אוכל, יום כיפור, אני לא אוכל היום. השכל שולט כבר על הגוף. ממילא בהתחלה, כל הניסים בעם ישראל הם ניסים שמנסים כמה שיותר לא לסתור את הטבע, כן? מבפנים, לאט לאט הלב גודל, טוב, אין ברירה, הנס נקרא. אחרי 40 שנה במדבר, עם ישראל הניסים כובשים אותנו, כן? המזון שלנו, המים שלנו, האור והחושך, עמוד הענן ועמוד האש, כל החיים שלנו נכבשים על ידי הניסים, וממילא הנס ממלא אותנו מראש ועד כף רגל. אנחנו הופכים להיות עם שהוא ניסי, עד שהרגליים שלנו כבר הם הופכים להיות נס. זאת הסיבה. הסיבה היא שהנס הולך בהדרגה. בהתחלה רק הלב, שהוא האיבר החשוב, הפנימי, רק הוא מרגיש את הנס. לאט לאט זה גודל, עד שאנחנו מתבגרים, וכבר המוח הוא זה שמקיף את כולנו, עד שאפילו הרגל שלנו נהיית אלוקית. בהתחלה רק הלב שלנו אלוקי, כי עוד לא קיבלנו מוח. אחרי זה שככל שהמוח מתחבר אלינו, גם הרגל נהיית אלוקית. זה השלב. בהתחלה עוד פעם, בהתחלה עוד אין לנו מוח, כי אנחנו ילדים קטנים. אז הקדוש ברוך הוא עושה ניסים דרך הלב, פועם, טוב, אין ברירה, הים נקרא. לאט לאט הלב גודל, מתחיל להתחבר למוח. ברגע שיש מוח, אז המוח כבר מקיף את כל הגוף, הוא כבר סובב כל העלמין, הוא כבר מקיף את הכל. ממילא הכף רגל שלנו היא כבר קורעת את הכל. זה נכון להגיד שהניסים בהתחלה לא היו קשורים כאילו באופן ישיר, אני מדבר על מצרים, כן, 10 המכות. 10 המכות, כן. שלא היו קשורים לפה, נגיד העם כבר צעד, היה חלק מזה, נשא את ארון הברית, הוא כבר היה חלק הוא היה אלוקי. הוא היה כבר אלוקי, כן. שם הוא לא היה. נכון. שם האלוקות התחילה לפעם בו לאט לאט. היא עוד לא הקיפה אותו. ברגע שהיא הקיפה אותו, כן. הרי ברור שהדור הזה לא נכנס לארץ ישראל, כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא ראויים להיכנס. אני מסכים, בסדר, אני אומר, מה הנקודה? אלה שנכנסו זה דור אחר. אני מסכים, אבל מה ההבדל ביניהם? שהדור האחר, כבר האלוקות הקיפה אותו מכף רגל ועד ראש. זה כל העניין, יש אקטיביות. בנהר הירדן יש אקטיביות של העם, הנציגים... אני אומר הפוך. בנהר הירדן אין אקטיביות. מה, יש אקטיביות יותר גדולה מאשר נחשון בן עמינדב? הכי אקטיבי. יש כבר קדושה בתוך העם, מה שלא היה ביציאת מצרים. זה מה שאני אומר. בסדר. אז לכן הכהנים, פה היה רק עכשיו בין עמינדב, אוקיי? משה ונחשון. נכון. בנהר הירדן יש איזושהי פעולה של הנציגים של העם, ברור שלא אין בעיה, 600,000 איש. אבל מספיק רק הרגליים של העם, נכון? אוקיי, נכון. למה רק הרגליים? כי זה מה שמוסבר כל אבל זה לא הזמן. רלוונטי, אני מבין מה הרב אומר ואני לא מתנגד למה שהרב, אני מבין את זה מאוד, הבנתי. אבל אני חושב שהמטרה פה
היא לא בשביל להראות שהנס בא מלמעלה למטה, המטרה פה היא להראות שהעם קיבל איזושהי קדושה, שהוא בזכותה, יש לו את הזכות לצעוד את הצעד הזה ולהיכנס... אני אומר, אבל מספיק צעד קטן, זאת הנקודה. מספיק צעד קטן, מצוין. זה כמו ילד קטן שאתה לא, אין לך כאילו ציפיות ממנו לשלוט בכל מה שהוא עושה, אבל באיזה שהם רגעי קצה, אתה כן תצפה ממנו לעשות את המאמץ הקטן, המיוחד להתגבר, להתאבד. הוא לא שולט על כל כולו, אבל יש רגעים שאתה מבקש ממנו, וכשהוא מבקר, אתה גם מצפה שכל ההתנהלות שלו תהיה התנהלות בוגרת, שהוא לא מכיר את אני מסכים. ואז גם הגוף שלו, גם הוא כבר... ודאי, אתה מצפה שכל ההתנהלות שלו. רבותיי, שימו לב, עכשיו אני רוצה לשבור לכם את הכל ולבנות משהו חדש. זה לא יפה. כתוב בקריאת ים סוף שלא רק הים נבקע, אלא כל הימים שבעולם, כל הנהרות שבעולם, וגם נהרי ירדן, בזכות קריאת ים סוף נבקעו. שמעתם? קריאת ים סוף, בשעה שהוא נקרא, כתוב שכל המים בעולם נקראו. מאיפה למדו את זה? איפה זה כתוב? כתוב בפסוק... ברש"י. רש"י כותב את זה שמה. כתוב ויבקעו המים. לא כתוב ויבקע הים. כן? כל הפרשה שכתוב הים, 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 הים. במילה יבקעו כתוב ויבקעו המים. אומרים חז"ל, למה כל הפרשה כתוב ים, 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 ורק פה כתוב ויבקעו המים? אם תסתכל פסוק כ"א. תסתכל פסוק כ"א, בשמות י"ד. הכל זה הים, נטה ידך על הים, יבוא ישראל בתוך הים, ואיפה שידו על הים, וילך לשם את הים, וישם הים לחרבה, ויבקעו המים. כאילו מים במקום ים? מים במקום ים? אז כאילו בול רבות. מה ההבדל בין מים לבין ים? אז אומרים חז"ל, זה שהתורה שינתה פה, היא רצתה לרמוז, שכל המים שבעולם נבקעו, אפילו מים שבכוס. יכול להיות שהמים קפאו ונקבע. אפילו מים שבכוס. למה בירדן זה לא ככה? למה בקריאת הירדן לא כתוב שכל המים שבעולם נבקעו? מה נקודת ההבדל? מה נקודת ההבדל? למה בקריאת ים סוף נבקעו כל מימות שבעולם, ובירדן? זה לא בטוח, הם רק חושבים ככה. מה זה חושבים ככה? סליחה שאני מדבר כמו כופר. אתה מדבר כמו כופר. כן, הלאה. הם חושבים שנפקעו כל המים בעולם. מה זה חושבים? דייקו חז"ל, דייקו מהפסוק, שהכל כתוב ים, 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 פה כתוב מים. אמרו למה? כי זה לא רק הים נבקע, כל המים נבקעו. בירדן זה לא קרה. למה? למה בירדן זה לא קרה? אז המהר"ל מסביר. אני אגיד את זה בעל פה, כי אני לא רוצה שימשך את הזמן יותר מדי. לא, יש לך זמן, עד שישאול לי. כן, בסדר. אז בואו תראו את המהר"ל, רבותיי. יובל, תראה את המהר"ל. שומע, מקור אחרון. מקור מספר 7. כל מימות שבעולם, ואם לא כן, אם לא כל המים בעולם נבקעו, ויבקע הים מבא אליה, צריך שכתוב ויבקע הים. אלא כל מימות שבעולם. אבל עיקר הפירוש, אומר המהר"ל, מה ההסבר של הדבר הזה? כי הים הוא יסוד המים. וכל הנחלים הולכים אל הים, וממנו הם שווים ללכת. זה הפסוק בקהלת. למה הוא דומה? ללב האדם. וכאשר נלקה הלב, שהוא יסוד כל האיברים, נלקה עמו הכל. כך כשבקע הקדוש ברוך הוא את הים, שהוא יסוד כל המים, נלקו כל המימות שבעולם עמו. אף המים שבצלוחית נבקעו. גם כי אחרי שהקדוש ברוך הוא נטל היסוד שלהם, שזה הים, נלקו עמו הפרטים, שזה המים. והם שאר המים שהם תחת הכלל ונבקעו עמו. ובמדרש, שים לב למדרש, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מהמלועז, ראה הים וינוס, הירדן יסוב לאחור. שמעתם מה כתוב פה? בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מהמלועז, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. מתי הירדן נסב לאחור? ביציאת מצרים. אז הנה, יובל, פסוק מפורש.
מה עניין הירדן לכאן, שאמר הירדן ייסוב לאחור? הרי כל הפרשה שם, כל המזמור, מדבר על יציאת מצרים. זה גם אומר אלא גבירתה לקה, שפחה לקה עימה. ככה אומרים חז"ל. אם הגבירה מקבלת מכה, אז גם השפחה נופלת יחד איתה. הרי שאמר הירדן לקה, בשביל שלקה הים שהוא גבירתה. ים סוף זה הגבירה, הירדן זו השפחה. אז הרב רוצה להגיד שכשדבקה ים סוף גם הירדן הלך לאחור? כן, זה כתוב בפסוק. אז הכהנים לא עשו כלום. לא, בקריאת ים סוף הכהנים לא עשו כלום, אתה צודק. אז המים הלכו לאחור וחזרו? כן, ברור. מה הרעיון? מה הרעיון? ההבדל בין ים סוף לבין הירדן. לב זה הלב והמוח. הלב והמוח. בים סוף הלב נבקע. כשהלב לוקה, כל איבר לוקה. מוח יכול לשלוט על איבר ספציפי. אני יכול לעשות את זה, יכול לעשות את זה, יכול לעשות את הרגל, נכון? כשעם ישראל היו בהתחלת הדרך שלהם, הם היו צריכים לשבור את הים. הלב שלהם, הלב הרוחני, היה צריך להיות חזק מהלב הגשמי. הלב הגשמי זה הים, הים זה כל הנחלים הולכים אל הים. הוא הלב של כל המהימות בעולם. אז הלב הרוחני צריך להיות חזק מהלב הגשמי. כשהגענו לירדן, הירדן זה אצבע. אז אנחנו, הואיל ואנחנו כבר קדושים אלוקיים לגמרי, אנחנו רק מגיעים לירדן עם כף הרגל, והאור האלוקי שבנו כבר מטפל בנקודה הבעייתית הקטנה הזאת. אני אשאל שאלה, אבל אני לא שיש לנו הרבה זמן. כן, אין עניין, אז נכון לשאול. זה לא מקרי שכאילו מצרים גם טבעו שם בים. ברור, יש לזה סיבה מדוקדקת מאוד. יש לזה סיבה מדוקדקת מאוד, ועכשיו אני אגיד לך מה הסיבה. שים לב. כתוב, ישראל קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם. כך כתוב מסכת יבמות דף ס"ה. מסביר רב צדוק כהן מלובלין דבר כזה. אדם, דיברנו על זה אתמול, אין לו יחיד, אין לו רבים. אדם יש רק יחיד, נכון? אי אפשר להגיד אדמים. אדם זה שלם. מה יש יחיד ורבים? איש ואנשים. הוא אומר ככה לצדוק. עם ישראל קרואים אדם, כי הם חטיבה אחת. עם אחד. אומות העולם הם לא עם עם נשמה אחת שמקיפה את כולם. הם הרבה אנשים שחיים ביחד. עם איזשהו רעיון יסודי שסביבו הם מתאגדים. מצרים הייתה ארץ של כשפים. מה זה כשפים? כשפים, זה אומר כל אחד עושה כישוף משלו. אין יסוד אחד שסביבו כולם מתאגדים, נכון? אם כן, ישראל קרואים אדם, הם נשמה אחת. אומות העולם קרואים אנשים שהם יכולים להתאגד כמו איש. ומצרים, אומר המהר"ל, קרואים מים. למה? למים אין יחיד. טיפה אחת של מים. מים זה רבים, נכון? מים זה רבים, למים אין יחיד. אז לכן, כשעם ישראל האחד מגיע אל המים, כל המים נקראים. כשמצרים, שהם כמו מים, אין להם שום דבר שמחבר ביניהם, מגיעים למים, המים מחבקים אותם. פה מצא מן את מינו, כן? אז המצרים מתחברים לים. בסדר? אז זה היסוד. אבל שוב, זה לוקח אותנו בחזרה לעניין קריאת ים סוף. אני רציתי פה להדגיש את העניין המיוחד של הירדן. הירדן זה הרגל ויציאת מצרים זה, ואז אפשר מאוד להבין. בעצם, מפה אני מסיים, אומר יהושע לעם ישראל, היום תדעו, כן? גושו הנה ושמעו דברי השם אלוהיכם. ויאמר יהושע, בזאת תדעון כי אל חי בקרבכם. אתם תדעו שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוככם. למה? אם הקדוש ברוך הוא מקיף אתכם מכף רגל ועד ראש, אז ברור שהוא לא יעזוב אתכם. אם הקדוש ברוך הוא רק בלב שלכם, רק ביד שלכם, אז מי אמר? אולי הוא יעזוב. אבל אם הוא מקיף אתכם, עכשיו אתם יודעים שאל חי בקרבכם. וממילא אפשר מאוד להבין. ים סוף היה תחילת ההופעה של הקדוש ברוך הוא בישראל, והירדן היה בעצם הסיכום, מבחינת הרגל. ים סוף היה הלב, וקריאת הירדן זה המוח, שגם מחבר את הרגל, שהכל, כל המבנה האלוקי הסתיים. זה יסוד של קריאת הירדן של ספר יהושע.